צדיק כתמר. צדיק כתמר, ומתחילים בארבע צעדי הליכה ברגל ימין. 1, 2, 3, 4, משקל מצד אל צד. 1, 2, 3, 4, משקל מצד אל צד. פתיחה בימין, סיכול, סיבוב שלם, סיכול בשמאל, סיכול בימין, ושוב משקל מצד אל צד. זה כל הריקוד. בואו נעשה עם המוזיקה, אולי פעם אחת על יבש, עוד פעם אחת יחד איתכם. 3, החל ו... 1, 2, 3, 4, משקל מצד אל צד. 1, 2, 3, 4, משקל מצד אל צד. פתיחה, 2, 3, 4, סיבוב, סיכול מצד אל צד, שוב, משקלים. אוקיי? עם המוזיקה בבקשה.